אז מה קורה חבר'ה? היום נשחק GTA-V ואני אראה לכם את העדכון החדש. זאת כבר פעם שנייה שאני מצלם את זה. בפעם לא שמעו, פשוט, לא ראו. שמעו, אבל לא ראו. זה כל כך מעצבן, אז אז כמו שאנחנו רואים, יש אקדח חדש שממש התלהבתי ממנו. זה אחד האקדחים שהכי התלהבתי ממנו. זה הסכין הנשלפת שממש מגניב. אני רוצה כאן איזה מישהו. טוב, אני לא יכול ככה. טוב, בקיצור, יש לו דמש ממש חזק. זה מה שרציתי לעבוד. וכן, וזה הרכב הכי יפה לפי דעתי בעדכון הזה. קניתי אותו במיליון דולר. כן, השקעתי עליו בערך 2 מיליון. כן, זה חתיכת סכום. בואו נראה לכם את הבית החדש שיצא. ואם אתם פעם עשיתם גליץ' של קופידון כלשהו, או חליפת זבלן, או חליפת שוטר, ונמחק לכם, אל תתפלאו. זה ככה לכולם. גם לי, גם לחברים. בעסתי בהתחלה ממש. כמו שאתם רואים, זה בין החליפות היחידות שנשברו לי. זה אני גם לא יכול לשמור את זה ברגע שמעביר ארטפיט. זה לא יהיה לי את זה בחיים, כאילו, אני לא יכול להחזיר את זה. בגלל זה אני לא מעביר. אז רק נרד לי למטה. שהמשטרה לא תיקח לי את הרכב. טוב, לא נורא. אז כן, בואו תראו איזה אוטפיטים נשאר לי. אוטפיט, סייב. זה, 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 וזה. זהו, נשאר לי בסך הכל מתוך איזה 10 אוטפיטים שאתם ראיתם את האוטפיטים, איזה אוטפיטים נדירים ושאי אפשר להשיג. נשאר לי רק 2, 4, 6, 7 אוטפיטים מתוך ה-10 האלה. כן, זה ממש מבאס. את זה גם אני לא יכול לשמור. אחרי סוף הסרטון אתם תראו שזה כבר לא יופיע לי בתור האוטפיט. כאן. הנה, זה כבר לא מופיע לי. הנה. אז כן, זה זה. אז כן, אז במקרה עכשיו זה נשמר לי. מקווה שזה ככה יהיה לי לאורך כל הסרטון, אם זה יהיה ככה. אז כן, אז זה הבית, תסתכלו איזה בית ענק, פשוט בית ענק, תסתכלו כמו בטריילר שראינו, מלא קומות, הנה, מלא קומות, אתם יכולים להיכנס כאן פשוט לכל חדר, הנה, זה, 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 אני צריך ששומע את המקשים שלי, כל מי שרוצה את המקשים שלי, זה המקשים שלי. אז כן, סטנדרט FPS2 והכל עד הסוף כדי שזה יזוז מהר, כמו שאומרים אני יכול לזוז ממש מהר. אז כן, אני רץ בארבי, זה מקשים ממש טובים, ממליץ על המקשים האלה. מצטער שאני מצונן, כן, אני לא יכול להצטער על זה, אבל מצטער. אז פשוט אני מצונן, אז מצטער שאתם לא שומעים אותי כזה טוב. אני מצונן, אז זה... ותודה על 131 סאבים, כן, זה פשוט טס, זה כל פעם אני רואה את זה עולה לפחות בסאב 2 בכל יום. אז כן, תודה על 131 סאבים. אתם ענקים, חולה עליכם. אז כן, אז כמו שאתם רואים, וואי, נו, בוא נצא מהפארטי, אני לא יכול. לילדה פארטי. אוקיי, אז כן, אז כמו שאתם רואים, אני, זה הבית הראשון שעולה 800 אלף בערך. עכשיו הוא ישלח לי. טוב, אז כן, כמו שאתם רואים, לא נשאר לי הרבה כסף אחרי העדכון הזה, היה לי בערך 6 מיליון. לא ברליון, 6 מיליון או 7 מיליון. עכשיו לא נשאר לי כזה הרבה כסף. אני צונה, אז אתם שומעים ברליון כזה. אז כן, זאת הספינה הכי יקרה במשחק. אז כן, זו ספינה נדירה שאפשר לשפר אותה. יש חבר אחד שיש לו את הספינה הזאת, ליהן אותה. אתם יכולים לשים גם דגל של ישראל. החבר הזה עכשיו לא מחובר, שהוא יהיה מחובר הזה. נעשה סרטון עם הספינה הזאת שאני אהיה על הספינה. כמו שאתם רואים, דרך הבית הזה אי אפשר להיכנס. זה לא ככה, אצל כל הבתים אי אפשר להיכנס לגראז'. להיכנס לרכב.
לבית של אבו מיליון מאה, ותראו את הבית. לפי דעתי זה בית שיותר שווה של 800 אלף. הבעיה שהוא במקום כזה, הוא לא כזה מקום טוב, הוא לא ממוקם כזה טוב. אם זה היה ממוקם טוב זה היה חתיכת בית שהייתי אפילו סתם עליו 600 מיליון, 800 אפילו, והוא שווה את זה אם הוא במקום כמו של הבית של 500 אלף. זהו, עכשיו צריך כבר להתרגל, לא להגיד 500 אלף, זה עכשיו הבית של המיליון מאה. אז כן, בוא ניסע עכשיו לבית של המיליון מאה. אם אתם חושבים לקנות את הרכב הזה, הוא ממש שווה, הוא עולה מיליון שקל ככה, מיליון דולר ככה, ועם השיפורים זה לקח לי עוד איזה חצי מיליון, אז כן, מיליון וחצי בערך. בסדר, אם יש טיפה דרופ FPS, יש טיפה לאגים, למה? אני חושב שלי טיפה דפוק כזה, נגיד את זה ככה. הגעתי, טוב. הכל טוב, כן. יש לי כאן שתי בתים, את הבית של ה-500 אלף ואת הבית של המיליון מאה. עכשיו אני אראה לכם את הבית שלה. כן, זה הגראז' הכי טוב שלי. כן, השקעתי עליו הרבה כסף. שאני אומר הרבה זה הרבה, זה בערך 20 מיליון. אז כן, אז בואו נעלה עכשיו לבית ותראו את הבית של המיליון 100, ואתם כבר תחליטו מה אתם מעדיפים לקנות. הספינה, אני פחות ממליץ עליה, זה יחסית הרבה כסף למשהו שהוא יחסית קטן. כן, כמו שאתם רואים, זה הבית של המיליון מאה. הוא ממש יפה, הוא כזה קצת כזה יפה. כאן החדר של האייסטים, הכל כאן ממוקם יותר טוב, וזה משהו שכן אני יכול להגיד. שם הבית פשוט יותר גדול. כאן הבית כזה, אולי הוא שתי קומות, אבל מרגיש הרבה יותר כזה. כמו שאתם רואים, הכל כאן ממש יפה, הכל מוצב ממש יפה. וכל מי שלא יודע, אם חיפו אאוטפיטים, כן, פשוט רוקסטאר החליטה למכור לנו אאוטפיטים. אני חושב שאמרתי את זה, אני לא יודע אם אמרתי או לא. אז כרוקסטאר מחקה לנו הרבה אאוטפיטים. הוא מחקה לי את הדביסט, כמו שאתם זוכרים שהיה לי, היה לי את הקופידון, היה לי את הזבלן. אז כן, מחקו הרבה אאוטפיטים. ממש מבאס, זה באמת שזה ממש הציב אותי בהתחלה. אבל אין מה לעשות. זו החלטה של רוקסטאר בסך הכל. אני אחפש גליץ' איך להשיג את החליפת זבלן ואת החליפת קופידון, ואני אעלה על זה סרטון, למה? כי הרי רוקסטאר מחקה את זה. אתה בלי עדיין כבר אי אפשר להשיג, אז כן, אם אתם לא שמרתם את זה ולא הייתם עם האוטפיט, מחקו את זה בסך הכל, כאילו, אם לא הייתם עם זה, זה נמחק לכם. אז כן, אז כמו שאתם אומרים, כאן אפשר לצאת לגראז', אבל בואו נצא לגמרי ואני אראה לכם עכשיו את ה... את השם של זה, את האוטפיטים. יש אקדח וסכין שלפת כזאתי, כמו שאתם רואים, זה ממש נדיר. זה האקדח, יש לו דמש ממש חזק, תקלו אותה. לא, כל כך עקום, זה גבוה. כמו שאתם רואים, הסתכלו, זה אפילו לא היה אדשוט, הסתכלו מה עשיתי. כן, בואו נוציא מכאן איזה רכב, את הרכב של העדכון. הרכב של העדכון, בכל זאת עכשיו היה את העדכון, אז נכבד את העדכון וניקח את הרכב. כן, זה רכב ממש יפה, ממליץ על הרכב הזה, אם עוד לא אמרתי. אז כן, ניסח, כמו שאתם רואים השם שלי ככה, ממש נדיר. למה ניסח עוד? חנות בגדים? חנות בגדים יותר קרוב. בזמן הזה, רואה את הארמור שיש עליי. ועכשיו אני אומר, אני לא הולך לשים אאוטפיט אחר במקום הבלי ידיים, לא כי זה הולך להימחק לי, זה יימחק לי אם אני אשים אאוטפיט אחר במקום הבלי ידיים, אז אני לא הולך לעשות את זה. אז כן, נראה לכם. אוקיי,
בוא נלך לכאן. עכשיו אתם תראו מה הולך להיות. לא, נו טייפי, 3, 2, 1. תסתכלו, איזה מגניב, איזה חלוצים נדירים, וכבר ראיתי את זה. אז כן, ממש התלהבתי. אני עוד לא קניתי, למה? כי אני יודע שימחק לי, אבל זה, ברגע שלא ימחק לי, וברגע שיבטלו את מה שהם עשו, אז אני אעשה את זה, אני אשים את זה, ואני אסתובב עם זה הרבה, למה? כי ממש התלהבתי עם זה. הם עשו את זה, כאילו, למיליונרים כזה, למה? כי זה דיבור כזה של עשירים, 6 מיליון, הנגיעה, זה יכול להיות עשירים. אני רוצה שהרגו אותי עכשיו. נחליף זה עכשיו. אז כן, בואו נשים פאסים. טוב, נו, שבוא להרוג אותי. אני רוצה להיות שיש לו אומץ. נוריד פאסים. אוקיי, עכשיו בואו נלך לחנות נשקים ואראה לכם את ה... נו, די, די, אני כוס שנכנס ממשהו. בואו ככה. מישהו חושב שבאתי מה-390, לא באתי מה-390, אז אני בגלוזן, אין לי דעת, יום אהבת, אני שתפות מקיד. אבל יש גליצ'ים להשיג אותם, ואני אראה לכם אותם. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, זה האקדח שעולה, אני לא זוכר כמה עולה, תענה, הוא עולה בערך 14,000, וזה הסכין שעולה בערך 10,000. אני לא יודע מה זה ה-VIP ואיך אני משיג את זה לעזאזל, גם ככה זה על האקדח. אקדח. את ה-VIP הזה, ובינתיים נוסף את זה. בואי שים לו את הכל. דרך כזה. אוקיי, שמתי לו את הטבע את הכל. כאן זה ממש נדיר ה-VIP הזה, אני מוצא את זה. אומר את האקדח עכשיו בפרס פרסון. אה, זה המטרה שלי להרוג כנראה, וצריך לשמור עליו. כן, זה ממש נדיר, ממש יפה. או, איזה יופי, בכלל חיוונתי על מישהו אחר. מה אתם אומרים, לנסות להוריד אותו או לא? כן, לכבוד הסרטון, ננסה להוריד את הבן אדם הזה. אוי, מה הידרה, אני מבין? זה הטיסה שלו. אני רוצה לעשות ממש מהר. לא, אני לא אספיק להוריד אותו. אבל תודה על 131 סאבים. כל שני עולה פשוט, אני רואה את הסאבים פשוט עולים, וזה ממש מטורף. ותודה רבה על כל סאב וסאב, אוהב אתכם. אז כן, אז בוא ניסע. בוא נראה אם יש מסכות חדשות. בכל זאת, אמור להיות כל רגע הקריסמס. זה יכול להתעקע. נשארתי עם יחסית מעט כסף, והיה לי, כמו שאמרתי, בערך 6 מיליון ככה, עכשיו אין לי כסף. נשארתי את זה טיפה לקריסמס, אני לא יודע כמה יעלה העדכון של הקריסמס, בכל זאת זה מסכות, בגדים וזה, אז נשארתי טיפה כסף. אני לא זוכר אותה, אני חושב שזה יספיק. אז כן, בוא ניסע לכם מסכות, אני מצטער שאין אף אחד איתי בסלון. אין לי כזה עכשיו זמן לחפש עם מישהו רציני שעשיתי סרטון וגם חברים זה לא כזה רציני וכי רציתי לעשות את העדכון הזה רציני. עדכונים אני אעשה רציני את זה ואולי אני אעשה לייב. טוב. לסתר. נו באמת. באמת, נו לסטר, תענה כבר. לא צריך אפילו את לסטר. בואי נפש. טוב, אין כלום. טוב, אין כלום. אז כן, אז אין עוד כלום. זה מה שעכשיו הראיתי. יש את הספינה שאמרתי. בואו נראה לכם את הספינה ואת הבתים, כל מה שאמרתי. כאן הספינה. שיש מיליון. לא מכאן. בואו נראה לכם את הרכבים החדשים. אז כן, מצטער שזה עצר. אז כן, הייתי ברכבים. בואו נלך לרכבים. הנה הרכבים. והנה, יש את הרכבים האלה. זה מה שקניתי. לא, זה מה שקניתי. וכן, יש כאן
מכאן, אני חושב, מכאן זה רכבים חדשים. וואו, אני עוד לי עכשיו חתיכת סכום. מכאן זה רכבים חדשים. אז כן, אז מה עוד יצא? בתים, יש הרבה בתים. אז כן, זה כבר אתם תבחרו מה לקנות, זה כבר אני לא אחליט לכם. תחליטו אתם מה לקנות. הנה, כאן זה הבתים, יש יחסית די הרבה בתים חדשים. אז כן, כל זה בתים חדשים פשוט. ועוד השתי בתים של המיליון מאה וזה לא מופיעים לי. אני רק אראה לכם מהר את הלימוזינה שיש, לימוזינה עם מיניגן שיש מפגסוס. לא, זה פגסוס, זה. אז כן, אז הנה הלימוזינה עם זה, ואמור גם להיות מסוק. הנה, שתי מסוקים. אז מקווה שנהנתם, נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.